יש 4.1 מיליארד נשים בעולם, אבל למצוא אישה אחת שתסכים להתחתן איתי בתוך 24 שעות נשמע כמו משימה בלתי אפשרית. ובדיוק בשביל זה אני הולך לעשות את זה. אבל בשביל להתחתן צריך שני עדים. אלו שני עדים שאני צריך איתי. יאללה. בוא נעשה את זה. You want married me? טוב, נראה לי רואי ממש מתרגש, כי הוא ממש חייב לשירותים. רואי, אתה בסדר? נגיד לי. הספה הזאת? הלחיצה אותי. ממש בלחץ, אתה צריך לעשות קקי ופיפי דחוף. ממש הלחיצה אותי. טוב, בוא נמצא לך שירותים וממשיכים למצוא קלה, מהר. תקשיב, רואי. אוקיי. אבל תקשיב טוב, רואי. זה לא צחוקים פה, זה לא המשחק. זה באמת עניין של חיים ומוות, בסדר? אני חייב להזהיר אותך. יש משהו אחד שעוד לא אמרנו לך, ואני חייב... תקשיב לו, הוא מה זה מסתכל על הצדדים, זה רציני. זה שאתה מחפש אישה וזה, זה משהו שאתה חייב לדעת. אוקיי. 70% מהמדינה הזאת עדיין אנשים פרימיטיביים כמו פעם. המנהג פה, אם אתה רוצה מישהי, אתה לא יכול לבוא אליה ברחוב ולהגיד לה, כמו אנקומרים. אתה צריך לבוא לאבא שלה ולבקש את ידה. ומה קורה אם אני בא ולא מבקש את זה? עזוב, לא כדאי לדעת. Excuse me? Excuse me? לא התייחסה אליי. אח, אחי, זה כואב. אני מרגיש שאני חייב לעלות הילוך ואני קונה כמה פרחים. כמה ורדים. עשיתי את זה. עכשיו מה שנשאר זה באמת לבצע. Excuse me? I won't give you this. No? אוקיי, אוקיי. גם ברקסים זה חלק מהמשימה, אין מה לעשות. Hello, I'm YouTuber. And I want to give you. Yeah. Yeah. You like sunshine to me. You look very, very good. Oh. Have a husband? No. No? No? Yeah. Oh. My name is Roy. What's your name? Sofo. Sofo. Where are you from? From Batumi. Oh, from Batumi. You want to marry me? Oh, no. No. Ay, ay, ay. Ay, the break square. Thank you. Thank you very much. יודע מה רואים? יש לי רעיון. מה? אם את הבחורה הבאה, אתה מצליח איכשהו להזמין לדייט, לא אכפת לי, קולה, זירו, יין, עליי, אני משלם את הדייט. לא! אני משלם את הדייט. איזה גבר. סע, אני מוכיח לך שאני עושה את זה. זה נראה כמו מקום פוטנציאלי למצוא קלה. Somebody want to marry me? I want to give you. Thank you, I... אוקיי, אוקיי. אוקיי, אוקיי. יש לה בעל, אחי. והבעל עכשיו מסתכל עליי מאחורה, תבדוק שהוא לא נותן לי איזה בוקס לפנים, אחי. איזה פחד, אחי. הכל טוב, אחי. דניאל, איתי, אחי, אני לא מפחד בכלום. דניאל, אתה נוכחות. הכל טוב, אחי. איזה גב, אחי. אנחנו מוכנים לכל תרחיש. What's your name? טניה. טניה? What's yours? My name is רועי. I'm blogger in Israel. I'm blogger, YouTube? YouTuber. You want to say hi? Hi. You want this? No, thank you. No, no, no. Have a time? 5 minutes? Not really. I want drink with you. No, sorry. No? I'm working. Ah, you're working. I paid 20. 20 lari. I want to take a wine and a picture. I'm sorry. I have 2 minutes of break and then okay, okay. Okay. Have a great day, sir. Breaks נחמד, אבל דווקא זה breaks מעודד. ממש מעודד, כי עשתה את זה יפה. ככה בחורות צריכות להתנהג לגבר, ולא כמו בישראל. זה מגניב, אחי. תגיד לך מסתכלות. היא רוצה. אפשר לפתוח? טוב, אני נכנס אליה, אחי. טוב, רואי, נכנס אליה. אנחנו לא יודעים מה יקרה, אבל הוא נכנס אליהם בפנים. היי, גר! It's vlog of YouTube. What age of you? 18. 18? Yes. What's your name? Nini? Yes. Nini? Nini? Yes. I want marry with you. You want? No? זה חמודות הם, אחי. לא הסכימה לדייט. אבל? לא הסכימה לטבעת, אבל קיבלה את הוורד בחיוך והרימה לי. נתנה לי מוטיבציה להמשיך באתגר, אחי. אנחנו צריכים, רגע, איך אמרתי מקודם, איך לא חשבתי על זה קודם? לקניון, כאילו, משהו כזה. כן. בוא נתקשיב, הוא פשוט כפו פה ויש גשם מטורף. לא, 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 ממש, ממש קר כבר וזה בעייתי. אולי נלך לקניון. הנה מונית. קניון? הנה מונית. אמרנו על זה קודם, קניון. זה מלכודת דבש הקניון. הגענו לקניון, ופה אני מוצא את הקלה שלי. אחי, אתה חושב שנמצא קלה? וואי. תשמע, אם הוא נמצא קלה, אנחנו עושים היסטוריה. ואם הוא לא מצליח לגמור את האתגר הזה, הוא יהיה חייב לנו מלא כסף. הרבה כסף. הלו!
וואטסאפ! הלו! My name is Roy. I'm YouTuber. I want to buy a drink. Want? No? She's married? אוקיי. ביי. לא הלך לו. היי! What's your name? Maria. Maria? Maria. Oh, I want to give you. Yes. Are you sure? Yes. Have a husband? No. No, no. You want drink with me today? I don't think. 10 minutes. I don't think so. Okay, you're beautiful. You take it? What? You want to take? Yeah, I want to take. Sure, take the phone. I can take a phone number or Instagram? Okay, it's good. שאל אותם, אתה יכול לתת לה נשיקה בלחי. I can kiss you in here? No, no. No? אוקיי, אוקיי. טוב, אני די מאושר כי קיבלתי ברקס אבל שהוא קטן, הוא לא גדול. היא די זרמה איתי בשיחה. היו לי 5 ורדים ונשארתי בלי ורדים. ועכשיו זה הולך להיות יותר קשה. אני צריך משהו ביד בשביל להתחיל בעצם עם בחורה, שיהיה לי יותר קל. אני צריך עכשיו אסטרטגיה חדשה שאני אוכל להתחיל עם בחורה ושיהיה לי את הפור הזה. Good? Yes. I'm a vlogger and YouTuber. אוקיי. All the world. You like YouTube? Sometimes I watch, sometimes I don't really have a time because I'm working. Oh, you want married me? No, thank you, I'm always 17. Oh, hot breaks. Hey, excuse me, what's up? I'm vlogger, okay? I want to order drink, you know? I order? Yeah? No? היא לא רוצה. What's your name? Maria. Oh, all name in Batui, Maria. Oh, what's your name? Natia, and you working here? Yes. Have a boyfriend? Yes. Have a boyfriend? Oh, I want to. נראה לי, עובדות עליו. לא נראה לי באמת שיש להם חבר. זהו, דניאל, אני איבד את זה, הוא איבד את זה. לא, לא, מת. עכשיו אני הולך לגשת אליה. זאת שעומדת כבר 3 שעות בכניסה? כן. וואו, אני לא יודע למה היא מחכה שם. יש פה מישהי. מחכה לי, אחי. יש פה מישהי שמחכה כבר 4 שעות בכניסה. אני טוען שהיא מחכה לי. אוקיי. היי, וואטסאפ. מעניין את רואי. לא אוקיי. יאללה, ביי אחי. בסוף ה-24 שעות האלה אתה אמור להתחתן, אחי. מדינה זרה, זה לא פשוט. הקניון הזה עוד 10 דקות נגמר. אה, נסגר. צודק, אבל בגלל זה קשה ואתה צריך להבין את זה. שפה זרה, מדינה זרה, מקום אחר, בחורות אחרות. לא יודע איך אני אמצא קלה. באמת לא יודע. Excuse me, I won't give you. אמרתי לך, אתה רואה? אמרתי לך שהם פרימיטיבים פה. אחי, פה אני רוצה לעשות את החתונה שלי. אני לא מרגיש פה בבית, בגלל זה נראה לי אני לא מצליח. לא הולך לי, אחי. מה, אתה דפוק? היום לא חוזרים לבית, לא חוזרים למלון עד שיש לך דייט, אחי. רגע, חברים, תעצור רגע. אני חייב הפסקה, אחי. מה קרה, אחי? לא הולך לי. אני חייב הפסקה רגע, לעצור רגע הכל ולחשוב מה אני הולך לעשות. אוקיי. ניסית? עכשיו אני יוצא לרחוב, אני נותן את הפיניש האחרון שלי ולעמוד במשימה. הרי הוא מה, הוא חושב שזה משחק פינג פונג. אתה יוצא פיניש האחרון. חביבי, אתה יוצא עכשיו לברים, ועד שאתה לא מוצא מישהי שמסכימה לשבת איתך לכוס יין, או איזה כוס משקה, משהו, אנחנו לא חוזרים לפה, אנחנו לא חוזרים הביתה. הרעיון של דניאל היה לא רע, ופתחתי את האומגד, ובואו נראה אם אני אצליח להביא את האחת משם. אם לא, זה כבר 1 בלילה, ואני צריך לצאת לרחובות ולחפש בכל בר אפשרי את האישה שתסכים להתחתן איתה. היי, וואטסאפ. היי, וואטסאפ. Where are you from? Oh, Batumi? Excellent, excellent. אחי, זה לא עובד. אני מאמין בשיטה של פעם, פשוט לצאת לרחוב, face to face, לדבר עם כמה שיותר נשים, ובסוף נצא.
מה שאתה אומר, ניסינו כבר איזה 10 שעות היום. אתה יודע מה, אני אתן לך הזדמנות אחרונה, יאללה בוא. אז אחרי היום הראשון שפניתי למעל 100 בנות ואף אחת לא הסכימה לצאת איתי לדייט, היום אנחנו מתחילים את היום השני. אני מאוד מקווה שאני אצליח לעשות את זה. אוי, זה יום חדש, אתה מוכן? היום אני עושה את זה, אחי. אין ברירה. אין לך ברירה אחרת. אני חייב לעמוד באתגר ו... פשוט בוא נעשה את זה. קטן עליך, אוי. פשוט תאמין שהיום... יש חתונה, זה הכל. זהו, היום יש חתונה. לא משנה עם כמה בנות אתה צריך לדבר, יש חתונה. יאללה אחי. עכשיו אני בדרך לנקודה חדשה, ואני מנסה לראות אם שם אני אצליח למצוא את האחת שלי, ולעמוד באתגר שנועם ודניאל הציבו לי. זה אתגר ממש ממש קשה. האנגלית שלי לא כזאת טובה, אפילו לקויה, הייתי אומר. ונשאר לי רק 4 שעות לטיסה. היי, גר. What's up? My name is Roy. I'm a YouTuber and a vlogger. Yeah. I want drink with you. You want? My English is very bad, sorry. Okay, okay, it's okay. You work here? טוב, היא לא יודעת אנגלית. אוקיי. אוקיי? יש מצב שעשיתי את זה? ואני עושה פה דייט. טוב, דניאל, אנחנו חייבים להביא לו פרח מהר כדי לשבות את זה. לא יודע, לא יודע. שם אולי משהו. איפה נמצא לו עכשיו פרח? בוא נקטוף, לא יהיה לנו זמן. לא יהיה לנו זמן לקנות, בוא נקטוף פשוט. לא נעים, אחי, זה גינה של מישהו נראה לי. Hello, someone here? זה מספיק? הרסתי גם אותו. אוי, לא. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לא דייט של רואי. ואני שומר את ה-20 שלארי שהוא הביא לי בשבילי. מה, לא? טוב, בשבילנו, מה? Okay, I want coffee, cold coffee, Americano. And you, what you want drink? Oh, wine. No? You don't drink with me? 1 minute, 1 minute. Okay, 1 cappuccino. Okay, 1 cappuccino. And I want give you tip. 50 lari. I paint on date. Okay. טוב, היא בהלם תרבות, היא לא יודעת מי נחת עליה, אבל היא נראית לא רע, ואני מוכן שהיא תהיה הקלה שלי, אולי אני אצליח לעשות את זה ולעמוד באתגר. אנחנו פה השושבינים, אנחנו בוחנים שהכל בסדר, אבל תכף אנחנו נתרחק, כי לא נעים, לא נעים. חצי שאנחנו עומדים. עומדים פה, מסתכלים, זה לא נעים. טוב, תקשיבו, הסיטואציה הזאת כל כך הזויה שאני מצליח להזמין את המוכרת לדייט. רשה? אוקיי. I won't give you. אוקיי, הבאתי את המתורגמן, דניאל. תגיד לה שהיא בחורה לטעמי מאוד. ואני רוצה רק לעשות איתה לחיים, לשבת, להחליף איתה כמה מילים. זה אמרתי. אני מקווה שאתה אוצ'ן קרסיב היה, היא אוצ'ן בו פנדרגו. צ'יט, אחי, יש לה חבר. יש. באמת? כן, אמרה, יש לה חבר, והיא מידה. אוקיי. רק לחיים, תעשה את זה. אוקיי, דניאל אומר שיש לה חבר. יש לה חבר. עבד קודם. מי בודה לי זדה, יצא לדבש את שתי לתפיסה, לא, הסברתי לה שנתן לך את המשימה. יוטיוב. אוי, זה גוד. גוד קופי. זה פעם ראשונה בחיים שמישהי שהתחלתי איתה, היא גם מכינה לנו את הדייט. פדשתי, שתום נינוש נשאס דיות, זה עוד שנתקר. אתה יודעת מה היא צריכה לעשות, היא כאילו קצת מברקת, כן. שאתה מצייר שהרווחת אותה. אוקיי, יצאתי עם קפה, אבל לא חתונה. אבל היה דייט יחסית מוצלח לזה שאני במדינה זרה ולא יודעת את השפה, וגם היא לא יודעת לדבר באנגלית. התוכנית שלי עכשיו זה פשוט להתחיל עם כמה שיותר בנות ולנסות למצוא קלה, יאללה. אני רוצה לזכות באיזה מתנה, אני חייב לבוא, לא בידיים ריקות. בואי! Excuse me? You're very cute, I won't give you. Thank you. Have a husband? No. No? Good day. Thank you. הבחורה הזאת פשוט הייתה באמצע הליכה והיא לא רצתה עכשיו לעצור את היום שלה, אז פשוט נתתי לה תברת כי לא היה לי נעים והמשכתי את הסיטואציה, למרות שראיתי שאין לי סיכוי איתה. Excuse me? You're very cute. Thank you so much. אוקיי, אוקיי. טוב, זאת אימא שלה, ועושים לך חטף בוקס לפנים, אבל אני סבבה, אני חמוד. זה הציל אותי. אנחנו כבר הולכים איזה 15 דקות, ויש בן אדם בספסל מאחורינו. זה שיושב עם החליפה השחורה. החליפה שם שפשוט עוקב אחרינו כבר איזה 15 דקות, אנחנו לא יודעים מי זה. אם זה... אבל אם זה... אם זה אח או אבא של אחת הבחורות שרואה את פיליטה, כבר בעיה. אנחנו כבר לא יודעים. הוא התחיל עם כל כך הרבה בנות כבר, אני לא יודע, זה כבר עבר נראה לי תמה ביומיים. לא יודע אם שמתם לב, אבל הוא עוקב אחרינו לפחות איזה 20 דקות. כבר גם מסתכל עלינו. איזה 4 נשים לפחות הוא קלט. טוב, בוא, אז בוא נתקדם ופשוט... לברוח.
בוא נעבור איזה סמטה ונעלם, אחי. נעלם אותו. כבר שעתיים מהרגע שקמנו ואנחנו לא מוצאים את הקלה, נו. כן, לא, זה היה כזה... זה נהיה קשה, אבל בוא ננסה את זאת ששם. אבל היא מבוגרת, אחי. היא מבוגרת, אבל די, חלס. אתה לא יכול, אין ברירה. לך זה, לך זה. הלו, מי נמי זרועי. מי נמי איריס. Oh, I come to the casino hotel, my friend. Oh, this is the way to casino. No, but why is it, I want to talk to you. I'm too old. Old? You are very young. No, not young. I want marry. I want marry. With me? Yes, I want marry with you. I'm too old. It's okay. It's okay. You're not ashamed. I like this. I like old movies. I order drink. You want drink? A little. Here. I want 2 espresso. Iris, where are you from? Sweden. Oh. And you? I'm from Israel. From Israel? Yeah. I don't like Israel. Don't like Israel? No. Why? You're gonna have a husband from Israel. Wow. Yeah, today. Ah, wow. Oh, good. תשמע, אני לא מאמין שזה קורה. תשמע, אני חושב שאין חוקים. אין חוקים. אמרנו, לא משנה מי. לא משנה איזה גיל, לא משנה מה, לא משנה. אחי, הוא מצליח. אין, הוא היה עם אבן מתחתן. אחי, הוא מצליח, הוא עובד, זה עד. זה היה, אני מחזיק ממנו. באמת שכן, הוא לא ראה בעיניים. זה גבר. אוקיי, איריס, I want to marry it with you. וואו, it's for me? Yes, yes, it's for you. וואו. אוקיי, אם היא שמה את זה, זהו, הצלחתי באתגר. So nice. זהו, התחתן. We are married? אחלה, איריס. טוב, רשמית, בערך, יש לי קלה משוודיה. אם אתם רוצים שאני אעשה את זה עוד פעם במדינה זרה אחרת, תיתנו פה 5,000 לייקים. תראה בסרטון הבא.